המשנה שלנו עוסקת בדיני מלאכת הוצאה בשבת. הנושא של המשנה שלנו הוא מחיצות רשות היחיד. את המשנה שלנו אנחנו נסביר לפי דעת הברטנורה והתפארת ישראל, וכן לפי דעת המשנה ברורה. כאן אנחנו רואים כביש בין עירוני. מבחינה הלכתית, כביש ברוחב של 16 אמות נחשב רשות הרבים. יש דעות שסוברות שהוא נחשב רשות הרבים רק אם עוברים דרכו 600,000 אנשים בכל יום. כך היא ההלכה בכביש בין עירוני. לעומת זאת, בכביש עירוני ישנן שתי דעות במשנה. כבישים עירוניים עוברים דרך שכונות מגורים. הבתים שבצדדים של הכביש נחשבים מחיצות כשרות. ממילא, יש כאן כביש שיש לו שתי מחיצות בשני הצדדים. לדעת חכמים, מכיוון שהכביש מפולש והרבים עוברים דרכו, הוא עדיין נחשב רשות הרבים כל עוד הרוחב שלו הוא 16 אמות. לעומתם, לדעת רבי יהודה, הכביש הזה לא נחשב רשות הרבים. זאת בגלל שיש לו שתי מחיצות. לכן, לדעת רבי יהודה, מבחינה הלכתית, אפשר להקל בכביש כזה, כפי שנלמד בהמשך. ולסיכום, כביש שעובר דרך שכונת מגורים נחשב רשות הרבים לשיטת חכמים. זאת בגלל שהוא מפולש. לעומת זאת, לדעת רבי יהודה, הוא לא נחשב רשות הרבים. כך הוא הדין של כביש מפולש. עכשיו, נעבור לראות מקרה קצת שונה. כאן, אנחנו רואים כביש שעובר דרך גשר. כאן בעצם, יש לנו שתי מחיצות בשני הצדדים, וכן תקרה מעל הכביש. לדעת רבי יהודה, יש כאן דין של פי תקרה יורד וסותם. לדעתו, בשני הצדדים של הגשר, אומרים את הדין של פי תקרה. לכן, יש לנו כאן 4 מחיצות כשרות. שתי מחיצות הן בצדדים של הגשר. בנוסף לכך, שתי מחיצות נוספות מהדין של פי תקרה. לכן, להלכה, פוסק רבי יהודה, שכל השטח שמתחת לגשר נחשב רשות היחיד. לדעתו, מותר לטלטל מתחת לגשר, כמו בכל רשות היחיד אחרת. כך היא דעתו של רבי יהודה. לעומת זאת, דעת חכמים היא שונה. לדעת חכמים, אי אפשר להגיד את הדין של פי תקרה בכביש מפולש משני הצדדים. לכן, לדעתם, מתחת לגשר זה נחשב קרמלית. אסור לטלטל 4 אמות מתחת לגשר הזה. ולסיכום, נחלקו התנאים לגבי מחיצות מפולשות שיש מעליהן תקרה. לדעת חכמים, שטח זה הוא קרמלית, ואסור לטלטל בתוכו 4 אמות. לעומת זאת, לדעת רבי יהודה, שטח זה הוא רשות היחיד, ומותר לטלטל בתוכו. כך הוא הדין במקרה של כבישים שעוברים דרך גשרים. עכשיו, נעבור לראות מקרה קצת שונה. כאן, אנחנו רואים כביש שעובר מתחת לדירת מגורים. גם במקרה כזה, נחלקו רבי יהודה וחכמים. לדעת רבי יהודה, גם מתחת לבתים, יש דין של פי תקרה, אף על פי שהמחיצות של הבתים נעשו למטרת מגורים בתוך הבית. לדעתו, אין הבדל בין גשרים לבין בתים. בשני המקרים, מותר לטלטל בשטח שמתחתם. לעומת זאת, לדעת חכמים, השטח הזה נחשב קרמלית. בשני המקרים, אסור לטלטל בתוכו 4 אמות. זאת משום שלדעתם אין דין של פי תקרה בשטח שהוא מפולש לרבים. לא רק בבתים, מחמירים חכמים שאין דין של פי תקרה. גם בגשרים, לדעתם, אין דין של פי תקרה. זאת למרות שהמחיצות שלהם נעשו עבור הגשר עצמו ולא למטרת מגורים. ולסיכום, לדעת רבי יהודה, שטח מפולש שיש לו שתי מחיצות בצדדים לא נחשב רשות הרבים. זאת אפילו שהוא רחב 16 אמות.
בנוסף לכך, לדעתו, אם יש מעליו תקרה, הוא נחשב רשות היחיד. לעומתו, לדעת חכמים, שטח מפולש, שיש לו שתי מחיצות בצדדים, נחשב רשות הרבים. זאת בתנאי שהוא רחב 16 אמות. בנוסף לכך, לדעתם, אם יש מעליו תקרה, הוא נחשב קרמלית. זהו הדין הראשון של המשנה. עכשיו, נעבור לקרוא את המשנה. אומרת המשנה, הבונה עלייה על גבי שני בתים, וכן גשרים המפולשים. הבונה עלייה על גבי שני בתים, הכוונה שבנו בית מעל גבי שני בתים שהם בצדדים של רשות הרבים. וכן גשרים המפולשים, הכוונה לכבישים שעוברים דרך גשרים מפולשים. בשני המקרים הללו, יש לנו שתי מחיצות ותקרה שעוברת דרכם רשות הרבים. לגבי המקרים הללו, אומרת המשנה, מטלטלין תחתיהן בשבת, דברי רבי יהודה, וחכמים אוסרים, כלומר, לדעת רבי יהודה, השטחים האלה נחשבים רשות היחיד. לכן, לדעתו, מותר לטלטל מתחת לבתים ולגשרים האלה בשבת. לעומת זאת, לדעת חכמים, לשטחים האלה יש דין של קרמלית. לכן, לדעתם, אסור לטלטל מתחת לבתים ולגשרים האלה בשבת. זהו הדין הראשון של המשנה. עכשיו, נעבור ללמוד את הדין הבא של המשנה. כאן, אנחנו רואים מבוי שהרוחב שלו 15 אמות בלבד. בנוסף לכך, המבוי הזה מפולש בשני צדדיו אל רשות הרבים. לדעת רבי יהודה, המבוי הזה נחשב כמו מבוי רגיל. כמו שבמבוי רגיל מניחים לחי או קורה, כך גם במבוי הזה מניחים לחי או קורה בכל אחד מהצדדים שלו, ואז המבוי הזה כשר לשיתוף מבואות. לעומת זאת, לדעת חכמים, הדין הוא שונה. לדעתם, מבוי כזה נחשב שונה ממבוי רגיל. שתי מחיצות בצדדים עדיין לא מספיקות כדי שיהיה אפשר להקל במבוי כזה. לדעתם, צריכים לעשות צורת הפתח בצד אחד של המבוי, ובצד השני צריכים להניח לחי או קורה. רק לאחר מכן, המבוי הזה יהיה כשר לשיתוף מבואות. זו דעתם של חכמים. ולסיכום, גם במקרה שישנן שתי מחיצות ללא תקרה, מקל רבי יהודה. לדעתו, במצב כזה, אפשר להקל במבוי. לעומת זאת, לדעת חכמים, אי אפשר להקל במקרה שישנן רק שתי מחיצות. לכן, לדעתם, אי אפשר להקל במבוי. זהו הדין השני של המשנה. עכשיו, נעבור לקרוא את המשנה. אומרת המשנה, ועוד אמר רבי יהודה, מערבים למבוי המפולש, וחכמים אוסרים. מבוי מפולש, הכוונה, מבוי שאיננו רחב 16 אמות. בנוסף לכך, הוא פתוח משני צדדיו אל רשות הרבים. מערבים, הכוונה, שאפשר שבני המבוי ישתתפו במבוי. כלומר, לדעת רבי יהודה, מבוי כזה הוא כמו כל מבוי רגיל. אם מניחים בו לחי או קורה בשני הצדדים, הוא נחשב כשר לשיתוף מבואות. לעומת זאת, לדעת חכמים, אסור להשתתף במבוי כזה בלחי או קורה, אלא אם כן עושים צורת הפתח בצד אחד ולחי או קורה בצד השני. אלו הם הדינים של המשנה, וזה סוף המשנה. עכשיו, נעבור לשאלה בהלכה. כאן, אנחנו רואים מבוי שהרוחב שלו 13 אמות ושליש. המבוי הזה מפולש לרשות הרבים משני הצדדים שלו. במקרה כזה, יש אומרים שלא מספיק להניח צורת הפתח. לדעתם, במבוי הזה צריך להניח דלתות גם בכניסה אל המבוי וגם ביציאה מהמבוי. מה ההבדל בין המבוי הזה לבין המבוי הקודם? כדי לדעת את התשובה, יש לעיין במשנה ברורה.